שלום לכולם ושלום לכל מי שמנית ורשום לערוץ שלי ביוטיוב. אז עכשיו אנחנו נמצאים 29 ימים לפני י"ו, שבעצם בי"ו אז הרבי הקודם של חב"ד הוא הסתלק, ואז שנה אחרי זה בי"ד א"ו, בדיוק שנה אחרי זה הרבי קיבל את הנשיאות. אז עכשיו אנחנו נמצאים כמובן חודש לפני זה, ובתור אחרון לנצוות אז נלמד קודם כל את העוון של לגוני של הרבי הריאס, אחר כך של הרבי. בואו תלגון אחרי שקולו ואיזה במדרוס רבו במקיימי. לגון אין כתיב כאן אלא לגוני, לגנוני, למו קוראים שויה, הקריבו שחילו, די קור, שחילה בשר, שחילה מלטו. אז בשירות שרים יש את המשפט הזה. באתי לגנח אותי קלה. ובמדרש רבה כתוב לא כתוב כאן לגני אלא לגנוני. מה זה אומר? זה אומר שבהתחלה עיקר השכינה הייתה כאן בעולם, ועד אחר כך על ידי חטן שדעת השכינה עלתה מהעולם הזה לרקיע. אחר כך ועד על ידי כל החטאים אחרי זה מרקיע א' לב' לג' ד' ה' ו' ז'. ואז בא משה רבינו ואחר כך בדור המבול נצטוד, ועל ידי חטא סדן נסתלקה השכינה מארץ לרקיע. ועל ידי חטאים ואנון נסתלקו השכינה מרקיע א' לבין וג'
ואחר כך בדרום אבול ניטול כו מג' לד' וקדש במדון סבבו וכמו שכתוב במדון סבבו על הפסוק וישמע את כל הווי אלוקים מתהלך בגן. אז רבי אבא אמר לא כתוב כאן, לא כתוב כאן מתהלך אלא מהלך, קופץ והולך. ואחר כך עמדו שבעה צדיקים והורידו את השכינה לכאן למטה. אברהם הוריד את השכינה מרקיע. די לבב. אחר כך יצחק מבב לאל. עד שבא משה רבינו, שם השביל, וכל השביל חביבים. אז בעצם על המשפט הזה, וכל השביל חביבים, הרבי ובעצם מבסס את זה שהדור הזה שלנו, הדור האחרון, זה הדור השביעי. וזה נלמד במיימר של הרבי. הורי זה למטה בארץ, ואיכר גילו ללייקוס, עוד הרבה בית המקדוש. דכתיב, איך מבינים שעיקר הגילוי של הקדוש ברוך הוא היה דווקא בבית המקדוש. אז איך בעצם מבינים שהגיל ידי קונסליה בבית המקדוש? איך? אז איך בעצם מבינים שעיקר הגילוי של הקדוש ברוך הוא היה דווקא בבית המקדש, כמו שכתוב, ועשו לי מקדש ושכנתי בתיכם, בתוכו לא כתוב, אלא בתיכם, בתוך כל אחד ואחד מישראל. וזה יהיו צדיק מרשורת, וכאן לא עד עליה. זה צדיק מרשורת של גן עדן.
למה? מפני מה? לפי שם ממשיך עם גילוי. לפי שם מזכנים. היינו ממשיך עם גילוי לקוס כאן למטה. היינו ממשיכים בחינוס שכנת מורים וקודם. שיהיה בגילו למטה. וזה יבן של לגוני לגנוני. למקום שהיה יקריבו שלו דקור שכנה בסחסנים הייתו. הייתו. ואין לנו דיין תכלית בריאות, דיין תכלית הכוונו בבריאות ויתוות הלמות, דניסב בקדוש ברוך הוא להתברך. דירה בסחסנים. שיהיה גילוי ולקוס למטה, כאן בעולם הזה. איך על ידי הבדל שאדם, על ידי התקפיו והתפחו. זה כתוב בתניא, והתקפיה זה לכפות את הנפש הבאמית, והתקפיה זה כתוב בתניא, אנחנו עוד לא הגענו לזה, אבל בעזרת השם אחרי יוצבת, אז נחזור לתניה. ושם נלמד מה זה התקפיה והתפחה. זה הנשום היצירת למטו לתלבינס בגוף ונפש הבאמית, והם להעלימו ויצירו על ער הנשומת. ובכל זה תפעל הנשום בירור וזיכוך הגוף ונפש הבאמין. וגם את החזק שלו בעולם, וזה יובל של מקדוש ושוכנתי בשלחום, בתוך כל אחד ואחד. ועל ידי עבדו בעבדת הברורים. בבחינות התקפיה ותפחו. וכמאמר כת התקפיה שתרחו. מתי זה?
230 איתקפיה לה שטרחרה. אז מה קורה בעצם? אז בעצם איסטלק יקרא דקודת הבריחו בכל העלמין. אז בעצם האור של הקודש ברוך הוא עולה בכל העולמות. וגם כאן בעולם. והנה מה שכתוב בכל העלמין הכוונו על מדרגות האור. זהו בכל העלמין בסבב. והיינו הרסגל כל העלמין. שמר בכל העלמת בסופר. שמר בכל העלמת בסופר. שמר בכל העלמת בסופר. זה בעלמות הרי זה חיזוקי. מדרגות בעולמות, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. אנחנו נמצאים בעולם העשייה. דהיינו די מעולמות העליונים לעולמות התחתונים. למה? שבעולמות העליונים מאירה. אור בגילוי. ובעולמות התחתונים, כאן בעולם הזה למשל, אז הוא לא כל כך מהר בגילוי. ויש שהאור בא בבחינת אלה וסתר, ויש בזה חיזוק עם מדרגות. וכמו שכתוב אף ידי, אף ידי, מסדוארת ובורס מים. הפוך, אף ידי. אף ידי יש מים. יש לו ארץ במיני תפחוס מים. ואית במדרוס נוטו ימיני. וברוס מים. ונתון שמלי וברו ארץ. וידוע דיד ימין מורה על הגילוי, על האור והגילוי, וזו ומין יתפחות מים. ששמיים הכוון עולם בריאה יצירה עשייה. הכוון עולם הסעדיינים, שם מגלה בבחינות ימין. שהוגילו האור. והאור עצמי הוא בבחינת גילי. וארץ הכוון אלה עולמות התחתונים הם בבחינת מיל
שאינו הרבה גדול כל כך, וגם האורס הוא בא בבחינה של הזנטר. וכידוע, ההפרס בין ארבעת העולמות תכתיב כל הנקרא בשמי ולכבודי בועתי מסוד עולם הבריאה. וינשורתי מסוד עולם הישרה. אף עשיתי מסוד עולם הישרה. שהם ארבע עולמות, השלט זה העולם הראשון, העולם השני זה עולם הבריאה, העולם השלישי זה עולם הישיר, והעולם הרביעי זה עולם השלישי. וזה אורנו, כמו שהוא בשלישי. כמו שהוא בבריאה, בבריאה ישירה ואנשים. למה? ואנשים לאיזשהו בבחינות, איזשהו. ואנשילי שבבחינות סוגילי האלם ואנשילי זה גם מלשון אצלו וסמוך וכן פירוש אנשילי אצלו מלשון אצלו ואפרוסו ואנשילת שיבוף יבחינן שלום אבל בכללותו או בכלל עולמות האינסוף מה של כאן בריאה של התחלות המציאות בבחון הסייאת מיין בריאה וזהו כל הנקרבים שמי ולכבדי בראתי ויצרתי וזהו כל הנקרבית מלכבדי בשמי לכבדי ובמיוחד שם בתוך לסגילי ומיוחד בידיים שכאי עלו למעשילים שהוא למה יחוד והתקללים שהאורס מייג שהאור שהאור שם ובתכלס הגילוי. ואין יודע מכלל לכמו שהוא בעולמות בריאה. ובבריאה עצמן יש גם חילוקי מדרגות. והגילוי אורות כמו שכותב בעולם הבריאה. ועולם הישיר והשיר. אמנם כל זה הוא באור. שבא
שבא להחיות את העולמות בבחינת ממלא כל עלמין. ממלא כל עלמין. יש כאן שיר. ממלא כל עלמין. ממלא כל עלמין. אז יש ממלא בסדר. אבל באור שהוא למעלה משייכות אל העולמות, והוא בחינת אור הסבב כל העלמין. אז כמו שאמרנו עכשיו שיש ממלא בסבב, וזה גם כתוב בתניא. ועוד לא הגענו, ובעזרת השם נגיע לזה. שבא בבחינת סבב ומקף לילה מאוד. אז סבב כל העלמין זה שהאור בא בבחינת סובב לכל העולמות, וממלא כל העלמין זה שהאור בא וממלא את כל העולמות. הרי מאיר בכל העולמות בסובב, וזהו בכל עלמין, והיינו שאור זה, הנה, איפה נמשכון שי, הוא עבד בעבד את הברורים, בחינו שתקף יבטף חודף כו, וזה יוקד את כף יוסיטרח הרו. כאשר הוא פועל בעבודתו. להיות התקף יא שטרחה. ויטב כוחו שחול לנהל רו. הנה, יתרון ארום החושך דווקא. והיינו את זה כאן, שער החושך הוא נהפך לאור. הנה, יתרון... הנה נעשה יתרון אור. שער אומר בגלול עד אשר הוא יאיר למטה. בעולמות למטה ממש. והיינו שנים שלך אור באופן כזה. אשר אופן המשכון שהוא בכל העולם בנמצא בהם. וזהו כד את כף יוסית רוח ואיסטלק עקבות הקודש הבריחו בכל לבנים. בחינת האור השנים שלך, אור הנשי ובכל הלמין שאופן המשכות, השאופן המשכות שבחינת סבב, עלמין. ומקריב בכל עולם מסביבה, ואם כן, מאיר גם למטה, כמו שכתוב למעלה. וזה יובן שלמקדוד וסוכנתי בסלחום, בתוך כל אחד ואחד, על ידי אבי דעת הבחינות,
כף ותפחו, חסוכו לנוירו. הנה עינת שעד ידי זה התרנאו, דשתה לקיקו את רדקות סברכו בקו בכל הלמין. שמי המסגול אורס לקיסו, איקו שכנה פתחתנים, ומבאר דקוונן, בריאה שלמה שידירה בשחסנים ונעשה לי ידי תקף יבי תפחו. שמם שחר עשי ומסדר בכל אבל מן בסוף ונגמור את האות הראשונה של מים מרבות שדגוני בתקווה גדולה, ענקית, שעוד עכשיו לפני יצוות, נזכה כולנו ביחד, ונזכנן, זכמת רבין, דלמטו, הנה גוף למטה מהצפחים ולגלינו ונזכה כולנו ביחד להתוועד עם הרבי ועם הרבי הקודם ועם הרבי המערס ועם הרבי הרסב ועם העמית לרבי ועם השמסדק ועם אדמור הזקן נזכה כולנו להתוועד איתם בעיר הקודש ובהר הקודש ובבית סמי קדוש השלישי ותכף ומי עוד מה אמרו.